אחד הדברים המיוחדים ביותר שיש בעולם שלנו זה דבר שנקרא התבוננות, דבר שנקרא ללמוד מההיסטוריה, ללמוד ממעשיהם של אחרים, מטעויותיהם של אחרים. כולנו יודעים שהחכם לומד מטעויות של האחרים, והטיפש אפילו מטעויות שלו לא לומד. זה כלל. צריך לדעת להפיק לקחים, קוראים לזה. שאדם יודע להפיק לקחים לא רק ממה שהוא עושה, אלא אפילו מהאחרים. וואי, ראית? איזה הוא חכם הלומד מכל אדם. מה הוא לומד? גם איך להיות וגם איך לא להיות. אתם יודעים, פעם היה איזה רב אחד, תלמיד חכם, היה לו שכן רשע מרושע. היה בכוונה מדליק כל שבת את הזה של המוזיקה שלו בפול ווליום. כל מה שהוא יכול להפריע בקשר לדת היה מפריע. יום אחד הרב בא אצלו והביא לו מתנה גדולה. אמר לו, מה זה? אמר לו, זה אני אביא לך בזכות לכבוד זה שאתה מלמד אותי הרבה. אני מלמד אותך? אתה רב? מה אני מלמד אותך? אני עושה מוזיקה, אני לא מבין. אומר, אתה מלמד אותי איך לא להיות. אני רואה אותך, אני מבין איך לא להיות. זה גם לימוד. צריך לדעת שלומדים גם איך לא להיות. כשאני רואה את ליברמן, אני מבין איך לא להיות. בנט, זה איך לא להיות. תראה דוגמה, כזה אף פעם אל תהיה. אף פעם אל תמכור את האמת שלך, האמת כן, ואל תמכור. אל תמכור את האמת שלך בעד כל עוד שבעולם. זו האמת? למה אתה מורד? ולמה אתה בוגד, ולמה אתה משקר, ולמה אתה דורך ברגל גסה על כל קדוש ויקר ועל כל העקרונות, בשביל בצע הכסף ובלכבוד, שיגידו שלך לך, ראש הפריים מיניסטר, ראש הממשלה, אני, מה אתה עושה, מה אתה עושה, אין שקר בעולם הזה כמו הגאווה. לכן אדם צריך לדעת שרבותיי, אני אמור לדעת להפיק לקחים, מכל דבר. מה שאני לא רואה בעולם, אני לומד לקח. בין אם זה בתוך התורה, המעשה של אברהם אבינו, עם ישמעאל בנו, המעשה של אברהם אבינו עם יצחק אבינו עליו השלום, המעשה של אברהם עם הגר, המעשה של אברהם עם שרה, כל מעשה שאתה רואה, מה אני מפיק לקח? מה קרה עם יצחק אבינו? מה היה כל הדרך של אליעזר לבית רבקה? מה אני לומד? מה אני מפיק לקחים מכל מה שאני רואה? הרי קוראים לזה לימוד תורה, לא סיפור. יש כאלה חושבים, ספר פרשת שבוע. מה? פרשת שבוע היא סיפור? לא, אני לא, אל תנעלו עליי. אפשר לדבר ככה. אני מדבר כאילו על העיקרון, כאילו שכאלה חושבים שזה סיפור. וואלה, זה יפה, אתה יודע? מה יפה? תגיד, מה זה הצגה? מה זה יפה? מה למדתי מזה? מה זה יפה? הסוהר הקדוש אומר, מי שחושב שהתורה היא סיפורי דברים, טיפח רוחו. מה, התורה בא לספר סיפורים? מה היא מספרת לי על אליעזר, איך הוא הלך ואיך הוא הגיע, ועשם צמידים על ידה, מה האח של הרץ, ויקירות את הנזם והצמידים, וירוץ, מה כל הסיפורים האלה? כל אלה באים ללמד אותנו, חז"ל אומרים, למה רץ לבן? עיניו נתן בממון. רק כסף, הוא כבר לא רואה כלום. מה? הוא מוכר את העבודה זרה שלו, את האלוהים שלו, בשביל כסף. למה תעמוד בחוץ ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים? ממה פיניתי הבית, רש"י אומר? מעבודה זרה. אבל זה עבודה זרה שלך. זה עבודה זרה, יש כסף, מה עבודה זרה עכשיו? תראה, הרשעים, אין אלוהים. אמר נבל בליבו, אין אלוהים, אצלו אין אלוהים. לא בורא יתברך, וגם תדע לך, גם האלוהים שלו, זה לא אלוהים. כי זה רק לטובתו. רק כל עוד יש לו אינטרס מהאלוהים שלו, הוא ירא ממנו, הוא יקריב לו, הוא יעשה בשבילו. מראה שיגמר לו התועלת, והתקצף וכילל במלכו. מראה אומרת מסכת עבודה זרה, גוי שלא מקבל את מה שהוא רוצה מעבודה זרה, הוא בועט בה, שובר אותה, יורק עליה. איזה אלוהים אתה תגיד לי, אם אתה לא עוזר? פו על הרצק, אני מחליף אלוהים, לך. כשר, איזה אלוהים פנוי? יאללה, עובר לאלוהים אחרים.
תורפים על כל המוח. רש"י אומר, למה נקרא אליהם אלוהים אחרים? מישהו יודע? שרתם ועבדתם אלוהים אחרים. למה אחרים? מה, חס ושלום, יש אחר מלבדו? אין, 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 אין עוד אחר. מה זה אחרים? אומר רש"י, לא, אתה רציני, זה פשט אחרים, שחס ושלום יש לכם קונקורנטים, אין עוד מלבדו, אפס ולבדו, הבל וריק. מה זה אחרים? אומר רש"י שהם אחרים לעובדיהם. הוא מכיר אותו, והפסל בכלל לא יודע מי הוא. הוא מדבר איתו, והוא לא עונה לו. זה נקרא אחרים. הבנתם מה אמרתי? זה כמו שאני מכיר, רואה מישהו עכשיו, אומר לי, מה נשמע? מי אתה? מה, אתה לא מכיר אותי? לא מכיר וגם לא רוצה להכיר, זוז. עבודה זרה, היא זרה לעובדיה אפילו. היא, העובדיה זרים עליה. מי אתה? זה חתכת עץ, זה חתכת אבן, אין לו שום קשר אליך בכלל, אתה משוגע. זה נקרא עבודה זרה. זה נקרא אלוהים אחרים. זאת אומרת שרבותיי, שהגוי, הוא לא עובד את הפסל, הוא עובד את עצמו, את האינטרסים שלו. לצערנו, בר מינן, זה יכול להיות גם אצלנו. אדם יכול לעבוד את השם, והעבודה שלו לא נקייה. הוא עובד את השם כי... תשמע, השם נותן לי. אני עובד אותו כדי לאינטרס, כדי שייתן לי, כדי שיביא לי, כדי שיהיה לי עולם הזה, כדי שיהיה לי עולם הבא. ולעלוקה שתי בנות, אב-הב. לעלוקה שתי בנות, אב-הב. אומרים, זוהר הקדוש, אילן בני נשא דצבחין ככלבה. הב! הב! זה בני אדם שצורכים כמו כלב. הב! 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 תביא, תביא. הב לנעוטרא דעלמדן, תן לנו את העושר של העולם הזה. הב לנעוטרא דעלמדן, יש עוד עולם, תביא גם אותו. שתי בנות. שתיים במחיר אחד, חזק וברוך. זאת אומרת, אני לא עובד את השם. אני עובד את השכר. זה כעבדים המשמשים את רעיון ורקבל פרס. יש מלבים. מי שלא לומד מלבים מפסיד מטעמים. מי שלא לומד רדק על, על, על מלבים ורדק ו, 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 ומצודות ורשי על, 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 על מקראות גדולות, מפסיד גן עדן בעולם הזה. אתם יודעים מה אומר המלבים? שם יש תוכחה של יהושע לפני מותו לעם ישראל, אומר להם, אתם לא יכולים לעבוד את השם, כי אלוקים קדושים הוא. מסביר המלבים, אתם עובדים, אם אתם עובדים על הדרך הזאת, שאתם עובדים על מנת לקבל ממנו יתברך, אין לכם סיכוי. אתם יודעים למה? הוא אומר, כי אתם עובדים בשביל לקבל. ברגע שתחשבו שאפשר לקבל ממישהו אחר, אתם תעזבו אותו ותלכו אליו. זה כמו אדם עובד אצל בעל הבית. איפה אתה עובד? אצל רובן כהן, חזק וברוך. למה אתה עובד אצלו? אני אוהב אותו. באמת, אתם מכירים אחד שעובד אצל מישהו שאוהב אותו? יש פה למוח. מה אתה? הוא משלם לי 15 בחודש, יש לי רכב מנעלים צמוד, דלק חינם, יש לי תנאים מפה עד אחר כך. למה הוא עובד אצלו? בואו נקשיב טוב למילים שלו, למה הוא עובד אצלו? תנאים טובים. אשאל אתכם שאלה. הוא מקבל ממנו 15,000 בחודש, רכב מנהלים, דלק חינם. בא מישהו, אומר לו, בוא אצלי, אתה מקבל 25, אתה מקבל ג'יפ חדש, אתה מקבל דלק חינם, וגם כל חודש בית מלון לשלושה ימים. הוא יישאר אצלו? גם אם זה אבא שלו, הוא עוזב אותו. מכפת לי מי אתה, אדוני? כסף מדבר, אין ידיד נאמן כמו כסף מזומן. יודע מה זה? אח שלי, אני, החבר שלי זה כסף. יש כסף? אני פה. אין כסף? ביי! אף אחד לא עובד אצל מישהו בגלל שהפרצוף היפה שלו. אדוני, שורה תחתונה זה כסף. תרצו, לא תרצו, השלושה דברים מעולם עובד על הדולר, על המאני ועל הפלוס. זהו זה. לא זולה אף אחד שום דבר. זה המניע. המניע של העולם, רבותיי, זה כסף. תרצו, לא תרצו, הכסף יענה את הכל. יענה, אפשר לקרוא אותו בשתי דוגמאות, יענה עם נון לא דגושה, ויענה עם נון דגושה. יענה, זה עונה על כל הדרישות, ויענה, הוא נותן עינויים לכולם. אנשים עובדים מצאת החמד צאת השמה, בשביל עוד 10 שקל. תגיד לי, אתה עבד, אתה חמור של מי אתה? ויש לו כסף, יש לו מה לחיות, והוא ממשיך. הוא לא רואה את הבית, לא רואה... אז בשביל מה אתה עובד? בסוף הוא נהיה זקן, הוא לא הספיק ליהנות. הילדים שעושים אותו בתוות, כל הכסף שהוא אסף לוקחים לו, ויאללה, אסף אלוקים את חרפתי. העולם הזה משוגע, אני אומר לך, מי שמתבונן, יושב מהצד, צוחק, מתקרקר על העולם. בואי, זה בית משוגעים. אם אתה מסתכל מהצד, אתה נופל. כי אתה רואה אנשים בלי דעת. אבל מי שעוסק בתורה, מי שמבין תכלית העולם, מבין מה זה אבא. יש לנו אבא גדול וחזק.
אמת אל עולם מלכנו, צור יעקב, מגן ישענו לדור ודור, הוא קיים, צור, חזק. אני צריך להישען על משענת כנר רצוץ? זאת אומרת רבותיי שאני אמור לעבוד בהבנה. אני אמור להתבונן על מה שאני עושה. התבוננות. הפקת לקחים. לדעת להסתכל על דברים נכון. את הדבר הזה רק התורה נותנת לאדם. לא תראו בעולם אנשים שמתעסקים עם המוות. ראיתם פעם שמישהו מתעסק עם המוות? כולם מנסים לשכוח ממנו. המקום היחידי שאומר לך תזכור את היום של המוות שלך, זה התורה. למה? תפיק לקחים. הפקת לקחים. הגאון מוילנה אומר בספרי אבן שלמה, אמרתי לכם את זה הרבה פעמים, מי שאינו זוכר את יום מותו, כל יום ימי חייו את יום מותו, למה לא חיים? סיבת המוות, החיים זה המוות. סיבת החיים זה המוות. מה שנותן לך רצון לחיות, זה בגלל שאתה יודע שאתה תמות בסוף. כשאתה תדע שאתה מת בסוף, אתה תנצל את החיים שלך, כי אתה תדע. מה, צריך לנצל, חבל על הזמן. זה העניין. הפקת לקחים, רבותיי, זה דבר גדול ועצום. ולא משלי, אלא להתבונן על האחרים. וזה מה שאמרתי לכם. צריך להפיק לקחים. מזה כמה מי שיסתכל בספר מלכים, או בספר שופטים, בספר מלכים, כמה עם ישראל עבדו עבודה זרה. בואי נה, מקבלים פצצות, מלכים מקבלים פצצות אחד אחרי השני, פפם! אללה, הוא, זה מת, זה קם, ויעשה רע בעיני השם. אלה, אתה נורמלי? מה, אתה לא רואה מה קרה לאחרים? תדאג, אחי, אני מתוחבל אני. אומר הזוהר הקדוש, על הפסוק והרשעים כי ים נגרש. אומר הזוהר, מה זה והרשעים כי ים נגרש? אומר הזוהר, הים, הגלים נמצאים בים, וכל גל בא אומר, וואלה אחי, שתקד על החוק, ועוד מדירת כל העולם מחוק. ראית אותי? שתקד. בא הגל, אני הולך לשטוף את העולם, נמאס לי מכולם. בא הגל, וואלה איזה גל? הגלשנים מבסוטים. זהו, הוא הולך לשטוף את העולם. חבר'ה, הוא החליט. הוא מגיע לחוף. חול שם גבול לים. החול אומר לו, אלו, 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 אני פה השומר. רד למטה. אין לו ברירה. הוא מגיע לחוף, מגיע. בלונים. ראיתם בלונים על חול? הגל הבא, המטומטם הבא, לא למד לקח מהקודם. זו, הוא לא היה רציני. תראה אותי. עוד בלונים. אתם יודעים כמה בלונים כאלה יש כל יום? מלא. רבותיי, מאות שנים ואלפים של שנים בבריאת העולם. בלונים. בלונים. כל הבלונים מתפוצצים, והמטומטם הבא, התורן, המטומטם הבא, המפגר התורן, הוא בדרך. אבל לא למדת מכולם, יא טמבל. לא, אני מישהו אחר. רבותיי, במשך כל הדורות, כל אחד יבטיח לעצמו. עזוב, אני הולך להיות נפץ. אח שלי, אל תדע מה זה נפץ. איפה הוא? הוא היה. מה זה נפץ? אבל, אתה הולך להיעלם בדפי ההיסטוריה. ספו תמו מן בלהות. למה לא למדת מאחרים לקח? מה נשאר מהם? מה נשאר מאותם אנשים ששיחקו אותה בלבטים מן העולם? ספרו לנו, ידידיי. מה נשאר מכל אלה שעושים רעש היום? אני רוצה להגיד שאברכים זה בטלנים. מי אתה אם לא הכי בטלן במדינה, אדון ליברמן? מי אתה? יש בטלן יותר גדול ממך? אוכל את הכסף של הציבור, מחלק אותו כאילו זה של אמא שלך לערבים, נותן להם כסף שיהיה להם מה לעשות פיגועים. מי אתה בכלל? מי אתה? מי זה החברים שלך? תראה את הממשלה, אחמד טיבי מחליט מה יהיה, מאומות שם, רוצים... רבותיי, זה לא יאומן, זה לא יאומן, מי שרואה מה קורה פה זה לא יאומן. אבל אף אחד לא לומד מההיסטוריה. אתם חושבים שאחרי שהממשלה הזאת תקום, אחרי שהממשלה הזאת תיפול בעזרת השם בקרוב, מלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר אותך להם. אתם חושבים שאחרי שהיא תיפול מישהו ילמד לקח מזה? הבאים בתור אחריה, ילמדו לקח? להבטיח לכם שלא. אף אחד לא לומד לקח, רבותיי. אנשים לא לומדים לקח. הם יכולים לראות קריעת ים סוף, פרו יכול לראות מכת בכורות ולרדוף אחרי בני ישראל. הוא יכול לראות דם, צפרדעי, עקינים, ערוב. הוא יכול ללכת לישון באמצע הלילה. אתם יודעים מה זה? פרו נרדם.
ויקום פרעו לילה. אומר המדרש מלמד שישן. איך אתה יכול לישון? דם היה? משה הבטיח דם, קיבלת? קיבלת או לא קיבלת? הגיע המשלוח? הגיע. צפרדע קיבלת? כמה קילו צפרדעים הגיע אליך? קיבלת את כל הטונות שהיה? המשלוח הגיע? הגיע במלואו. שתבח שמולד. קינים הגיעו? וואלה, מה זה קינים, אחי? כל אחד ג'ולה. ערוב קיבלת? השתבח שמו לאט. כל המינים, כל הסוגים, אפילו מי שלא היה במצרים, בא בטיסה ישירה למצרים כדי לזכות לאכול כזית מהמצרים, מצוות עשה מדאורייתא. דבר קיבלת? קיבלת בערמות. מתו מקנה מצרים. שכין קיבלת? היה משהו שמשה רבנו לא קלה בול? לא. הוא הוכיח את עצמו 11 פעם, 9 פעמים? כן. מכה עשירית. אומר לו משה רבנו, תקשיב טוב. כה אמר השם, שימו לב רבותיי. מה כתוב? כה אמר השם, כך חצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים ויקטי חול בכור בארץ מצרים. בכור פרעה יושב על כיסו, עד בכור השבי אשר יושב בבית הבור, עד בכור בהמה. למה אמר לו כך חצות הלילה? מה זה כה? בחצות הלילה. מה זה כה? אתם יודעים מה כבר אמרת מסרת ברכות, למה אמר לו כך חצות הלילה? אומר משה רבנו, פרעו הזה, הוא כזה תוכבל וכזה שקרן, והוא רוצה תמיד להראות שמה שהשם אמר זה לא יהיה. אז גם שזה יהיה חצות, הוא יגיד, לא, לא, זה לא היה חצות. אמר לו משה, כה, כה חצות הלילה, בערך חצות. אתם מבינים? הגיע חצות לילה, מה צריך להיות? פרעו כבר שבוע לפני זה לא ירדם. וואלה, אני בכור. בכור, פרעה היה בכור. אני בכור. מה יהיה? מי בכור פרעה? וואי, הוא צריך למות. אתם מבינים בן אדם כזה, רבותיי, שיודע שהוא הולך למות, ומסוגל לישון? לעזוב אותי עכשיו מתים, תן לי, אני עייף. מי יכול לישון? אדם שיודע שיש לו ניתוח, לא נרדם. בואי נה, זה האדמה שלי, זה האדמה כללית. מי אמר שהוא יקום? אולי ישן כמו דוב גריזלי. מי יודע מתי יקום? ישן, יקום, לא יקום, מי יודע מה יהיה? הניתוח יצליח, לא יצליח. מי יודע, אולי יעשו פדיחה בניתוח. כמה אדם מפחד. סדאם חוסיין, זה היה כמו פרעה. כשמצאו אותו, עשו לו משפט, רצו להרוג אותו, שאלו אותו מה הוא רוצה בקשה האחרונה. הוא ביקש לפה עם שוארמה, וקולה. מה אתם אומרים? בן אדם יודע, עוד שנייה הורגים אותו, אתה מסוגל לאכול משהו? אני שואל, יש פה מישהו שחושב שהיה מסוגל לאכול משהו? מי יכול לראות אוכל? מי יכול לחשוב בכלל? תשים לי מים, הוא לא יכול לבלוע. הוא ישב ואכל את הלפה ושאל אם יש עוד איזה שתיים שעשה איתם זימון. והוא שתה קולה ואמר, פשש, בואי נה, איזה קולה, אין דברים כאלה. טעם החיים. איזה חיים, עוד מעט אתה מת, יהיה מדרוב. והרגו אותו. אותה הוא גמר את כל הלפה. זה לב אבן, זה אנשים שלא רואים בעיניים. פרעו יודע שהיום בלילה הוא מת בחצות הלילה והוא יושן. ויקום פרעו לילה, למה הוא התעורר? ותהי צעקה גדולה בכל מצרים. מי זה עושה שם רעש? שוגע, אני עושה רעש. בית השולל שמת. אני בכור, שכחתי. מה? תגיד, אתה מטומטם? הוא מתחיל לרוץ, פרעו עם פיג'מה באמצע הלילה. איפה משה ואהרון? המדרש אומר שהסתלבטו עליו, הילדים ברחובו. פרעה, אתם יודעים איזה פרעה? רץ ברחוב, איפה משה? שמה! הוא הולך לשמה? שמה! הילדים מסתלבטים עליו, הוא הולך משם, לשם, מדרך שומר מסתלבטים עליו. נו, בחייכם, תגידו לי איפה הוא? שמה! כולם צוחקים עליו. הלו, ילדים האלה, מה יכול לעשות? עד שמשה רבנו חיכה שיהיה בזה שיעור, שיעור כזית, שהוא ככה יסבול כמו שצריך איזה שעתיים, שלוש, ואז הם יצאו, אנחנו פה, חיפשתי אתכם! אתה אמרת לנו שביום נראות פניך נמות, לא? לא, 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 אני הולך למות. קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל, וברכתם גם אותי. איזה צדיק, מה קרה עם הבול? איזה מדרוב זה? תגיד, אתם קולטים מה הולך בעולם שלנו, רבותיי? אנשים מטורפים. אנשים מטורפים. האדם לא רוצה ללמוד. האדם לא רוצה לדעת, האדם מעדיף לא לדעת, לטמון את הראש בחול כמו בת יענה ולחשוב אם אני לא רואה אז אין סכנה. זה שטמנת את הראש בחול זה רק אתה לא רואה את האויב. זה אומר שהאויב הלך? אמא למחבל, מחבל אומר, או, איזה ילד טוב,
הוא מחכה עד שאני אשחט אותו. הוא לא בורח, זה בחור טוב, אני צריך כאלה. טיפש! תברח! תעשה משהו! ינצל קצבי מיד! סוגל את העיניים? אתה בא לפעמים לבית אבלים? אתה בא לדבר? עוד פעם הגיעו הרבנים האלה. אלה רוקדים על הדם, רבנים, רבנים. תגיד לי, מי מת? סלח לי, זה אתה אומר, רבנים, מי מת? אבא של חבר שלי. מי הזמין אותי? חבר שלי. חבר שלך מטומטם? למה הוא הזמין רב? כי גם אתה עם אבא שלך ימות, אתה תזמין רב, יא אהבל. מה אתה רוצה שיזמינו כומר? קאדי? מה, פחה? פח זבל? מה אתה רוצה שיביאו? אתה יודע שזה המציאות. למה? הוא לא רוצה, לא יחפוץ כסיל תבונה כי אם בהתגלות ליבו. תן לי לעשות מה בא לי. מה פתאום שאני אשמע אותך? אתה עכשיו תהרוס לי את החיים? פתאום אני אחזור בתשובה? תהרוס לי את החיים. כמה גיבור היה הרב אורי זוהר עליו השלום שהיום הלך לבית עולמו. כמה ענק היה האיש הזה, רבותיי. אין לכם מושג. כמה ענק היה האדם הזה. כמה צדיק וישר דרך ברמות שאין דברים כאלה. הוא טבע מעצמו אמת ברמה אבסולוטית. הוא לא ויתר על קוצו של להיות בהלכה. הוא לא ויתר לעצמו בחיים על כלום. רבותיי, זה אדם שהיה בקיצון האחרון של הדעת. לא פסח, לא כיפור, כלום לא היה לו ידיעה. הוא אמר, חינכו אותי על מורשת סטלין, ימח שמו, אמרו לי שסטלין זה הגדול. אתם מבינים אנשים? אדם שרצח יותר מהיטלר פי עשר. ופה במדינה, בקיבוצים, אנחנו מלמדים אותם להצדיע לסטלין אחרי שמת. אתם קולטים על המטורפים האלה. וכשהוא חזר בתשובה, אמרו לו, זה מחלה עוברת או שאתה תחזור לעצמך? הם קוראים לזה מחלה. אתם חולים. אתם עשיתם את כולם חולים. אתם לא למדתם מההיסטוריה. אתם אנשים שלא לומדים כלום. אתם מדברים על לימודים? לימודי ליבה? אתם לא לומדים כלום מההיסטוריה. אתם יכולים לראות דברים שקורים ואתם לא מפיקים שום לקחים. למה אין הפקת לקחים? כל הזמן הם צועקים. תגיד לי, אתם מפיקים לקחים? את מי אתם צוחקים בכלל? אתם יודעים מה זה לקחים בכלל? אתם מסתכלים דף אחד אחורה בהיסטוריה. שבוע אחורה אתם לא מסתכלים. ראיתם מה קרה ששחררתם מחבלים כל פעם? הם חזרו לעשות חבלות. למה אתם משחררים אותם? מאסר עולם כפשוטו, כמו נבוכדנצר. הסירב לא פתח ביתה. זה נבוכדנצר שנצר כאלה? דבר כזה לצאת לחצר, לעשות מקלחת. תתקלח בזיעה שלך, אח שלי. נבוכדנצר הסירב לא פתח ביתה, אין חופשות, אין משפחה, אין לבקר, אין כלום. נכנס, סוגרים, ביי, עד שאתה מת. אתה תתחנן למות. זה מחבל צריך לקבל. לפחות, אם למקום עונש מוות, אתם יודעים, אתמול היה הצבעה על עונש מוות, חרדים לא הצביעו לבעד עונש מוות. אתם יודעים למה? הרב עובדיה אמר לא להצביע. אמרתם, אתם יודעים למה? הרב עובדיה אמר, תדעו לכם, אין לנו סנהדרין היום. ואסור להרוג בן אדם. לגבי הגויים האלה צריך להרוג אותם. אבל אם הם יהרגו גויים, בית משפט העליון יהרוג גם יהודים. זה בטוח. יהודי וגם ערבי יהרגו אותו לפני שיהרגו ערבי, זה בטוח. אומר, בסוף רק יהודים יהרגו ולא ערבים. אמר הרב, אסור לנו לתת לזה יד. אין עונש מוות. אם הייתה מדינה מתוקנת, עונש מוות! לא על כיסא חשמל, לא הייתי מבזבז על החשמל, זה הרבה כסף. הייתו את הכלבים לאכול אותו. לא מזה יש מסכנים, יש בספארי עריות. תן להם ליהנות קצת מהטבע. תן להם לאכול אותו. נשים רוצחים בדם קר ילדים, נשים, זקנים, הרות. מה? העולם הפקר? יש עונש. תן לכם מתנהגים היום, הם עושים מה שהם רוצים. משתוללים בכל פינה, בכל מקום. אין פה לימוד לקח והפקת לקח אפילו אחד למיליון. אחד למיליון אין. כי פה חיים על הרגע, על דמיונות. הוא חושב, שמעתם בכנסת? אני חושב ונראה לי, מי אתה שאתה חושב? יש לך בכלל משהו מתוך הקלבסה שאתה יכול לחשוב? אם היה לך ראש שקוף, חמורים מרוטפים אחר כך לאכול את הקש שיש לך בתוך המוח, יא אהבל. אתה יש לך יכול לחשוב? יתנו לזבוב לאכול את המוח שלך, הוא ימות מרעב באותו רגע. מה אתה חושב? אני חושב, יש לך מחשבה? רמב״ם, אתה יכול להגיד לי חשב? רעבד, אתה יכול להגיד לי חשבו רשמה? גדולי עולם? אני חושב.
תרשה לי לגחך אח שלי. במתי אתה יודע לחשוב? אני חושב, חזק וברוך. תראו לעצמכם רבותיי, אני בא לבן אדם רחוב. מה אתה אומר על הנדסה קינטית? אני רוצה לשאול אותך בקשר למולקול. נראה לי, מה נראה לך? למדת על זה פעם? לא, אבל נראה לי. תגיד, אתה נורמלי, אתה מפגר. מישהו בא לך, אומר לך, קוב לי הבטן. נראה לי תאכל תפוח אדמה לא מבושל. אח שלי, עד עכשיו כאב לך הבטן, עכשיו אתה תאכל את התמוץ גם. אתה מבין? מה אתה מבין ברפואה שאתה מבלבל את השכל? אני יכול לשמוע כל אחד בנראה לי? מה זה ארץ הנדמה לי? חכמי ישראל רבותי, חוכמתם מדויקת. וכשהרב עובדיה אמר בית של גויים, זה בית של גויים, וזה אמת לאמיתה. ואנשים רתנו וצעקו, והם מבינים. אין אדם עומד על דעת רבו אחרי 40 שנה. גדולי תורה יודעים להפיק לקחים ולומדים מההיסטוריה. הם יודעים שכשאנשים נהיו משוגעים, הם מאבדים את השכל שלהם. הוא ילך ויהרוג יהודים. אתם רואים את זה היום? אתם רואים את זה היום? אם יהודי עושה משהו לערבי, קוראים אותו. ערבים עושים משהו, צ'יק צ'ק הם משוחררים, הולכים הביתה. הביתה, לא עושים להם כלום. תנסה לעשות מה שהם עושים, על הקטנות שבקטנות אתה מקבל 5 שנים, 7 שנים, והוא הולך הביתה אחרי דקה. נכנס אליך עכשיו ערבי חלילה הביתה לגנוב, אתה תופס אותו, מגיע משטרה, הוא הולך לתחנה, 10 דקות הוא בבית. הוא בא לנסה לגנוב לך את האוטו. אין מה לעשות, הם באים השוטרים, לוקחים אותו, חזרים אותו, שחררים אותו אחרי הביתה. שנסה יהודי לעשות משהו, תראה מה יקרה איתך. מואשם בזה וסעיף זה, סעיף זה, סעפים סניתי ותורתך אהבתי. סעפים יש להם. כל הסעיפים שלהם זה רק נגד יהודים. עולם הפוך ראיתי. רבותיי, מי שיודע להפיק לקחים זה אדם גדול. מי שלא לומד לקח הוא אדם מסכן. מי שלא לומד לקח, רבותיי, זה אדם שישאר טיפש לעולם. זה אדם שאף פעם לא יגיע למצב של ישורת, למצב של הצלחה. הוא כל הזמן יהיה בסוף הרשימה. ליפול? אנחנו בני אדם. אנחנו לא מלאכי שרת. 7 ייפול צדיק וקם. 7 זה לא 7, זה 70 ו-700 גם. אבל וקם. מקשה ליבו ייפול ברעה. זה 7 יפול צדיק וקם, אבל הרשע נופל פעם אחת, לא קם יותר. למה? הוא לא יודע להפיק לקחים. הוא רק רואה את החורבן שלו. הצדיק לומד דוד המלך אומר, אם לא נפלתי, לא קמתי. כי נפלתי, קמתי, כי יושב בחושך השם אור לי. אם לא היה לי חושך, השם לא היה אור לי. אם לא נפלתי, לא הייתי יכול לקום. בכוח הנפילה יש לי קימה. לקום. ללמוד לקח. להבין את הטעות. אוקיי, טעיתי. פעם הבאה, אני לא אתן, אני כבר יודע. מי שנכווה בחמין, אחר כך אפילו בפושרי נכווה. גמרנו, הוא מפחד. הוא יודע. זהו זה. בפרשת השבוע שלנו, רבותיי, יש הפקת לקחים גדולה. שם כתוב פרשת סוטה. איש איש כי תסתה אשתו מעלה בו מעל. אחר כך כתוב פרשת נזיר. חז"ל אומרים, למה נסמכה פרשת נזיר פרשת סוטה? לומר לך, כל הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. אח שלי, תלמד להפיק לקחים. ראית את האישה הזאת, מה יין גרם לה? מה הקלות ראש הובילה אותה? אח שלי, עצור. רבותיי, יש חברים יושבים לשתות, והמלך והמן ישבו לשתות. שותים. יש כאלה אמרו לי, הרב, אני מפסיק לבוא ביום חמישי. למה אתה לא בא ליום חמישי לשיעור? זה יום שאנחנו החבר'ה, זה יום של הכיף שלנו, אנחנו יושבים שותים כל הלילה, וזה הפירוקן שלנו, אני חייב להתפרק. אמרתי, תבוא למשרד, אני אביא מקל, אני אפרק לך את כל העצמות. רוצה להתפרק, בוא נפרק אותך. אני אירוז אותך גם אחר כך. יאללה, אתה סתום, להתפרק? מה זה השטויות האלה? זה נראה לכם נורמלי, אנשים יושבים פעם בשבוע בקביעות, שותים לשוחרה, זה דפקטיות. מה הקשקוש הזה? אני רואה את זה פעם בשנה בפורים, זה מגעיל אותי, זה משגע אותי. אומר, נו, פורים. אז אתה אומר, וואלה, המצווה, נו. וגם שם, שאני רואה שאנשים מאבדים את הזהות שלהם, אני אומר, זה מטומטם, הוא לא עשה הלכה, הוא לא עשה כלום, הוא סתם שעובד לתאוות שלו, אז הוא מצא איזה כיסוי לעצמו, פורים. הוא מצא לעצמו מסכה יפה, שקוראים לפורים. אבל הוא חיפש את השתייה, לא את הקדוש ברוך הוא. אם חיפשת את הקדוש ברוך הוא באמת דרך השתייה? אבל שחיפשת לשתות, והמלך והמן ישבו לשתות, גם המלך והמן ישבו לשתות. אז מה, הם קיימו מצוות פורים? למה היו שתי חמורים? יכול להיות שאתה החמור השלישי, תעשה איתם זימון.
לא! אני צריך להבין שאני רוצה להגיע למצב שאני לומד לקחים, אני מפיק לקחים, אני לומד מההיסטוריה, אני רואה אנשים מה עשה להם היין. שלמה המלך אומר, למי אוי, למי אבוי, למי מדנים? למאחרים על היין. אוי, אבוי, מדנים, מה זה מדנים? ריבים, קסה, תסתכלו אם הוא לא צודק, שלמה המלך, שלמה המלך, וישב שלמה על כיסא השם. אומר, חיי החביבי, זה אנשים, רק צרות יש להם. ותגידו לי, זה לא המציאות. זה יכול להיות אלכוהול, זה יכול להיות סמים, זה לא משנה, כל השיבודים האלה שאדם ננעל בהם, זה התמכרות, זה שיבוד. ללמוד לקח, בא הנזיר ואומר, אני לומד לקח, אני לומד לקח, אני מפיק לקחים. הגמרא אומרת, מסכת נדרים דף ט' עמוד ב', שמעון, הגמרא אומרת, שמעון הצדיק אמר, מימי לא אכלתי אשם נזיר טמא. למה לא אכלתי אשם נזיר? שאני יודע שהם נודרים ואחרי זה הם מתחרטים, וממילא הקורבן שהם מביאים זה, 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 זה חולין לעזרה. זה לא קורבן, זה חולין לעזרה. אז אני לא רוצה לאכול, שמישהו כהן אחר יאכל. חוץ מפעם אחת שאכלתי אשם נזיר. שמו ילד שלומד לקח, שמו ילד שיודע להפיק לקחים, לא מאחרים. הוא מסתכל והוא מבין את העולם. תראו אדם גדול. אומר, חוץ מפעם אחת שבא אליי נזיר אחד מן הדרום, יפה עיניים וטוב רואי ושערו כבוצותיו טלטלים סדורות לו. בקיצור, ילד יפה תואר. בלונדיני, עיניים כחולות, שיער, אין דברים כאלה. איזה ילד יפה. מה זה נזיר? יש לו שיער יפה, הילד הזה. אם הוא נזיר, בסוף נזירותו, מה עושים? הוא מביא קורבן אל האשם, וגם צריך לגלח את שערו, ולוקחים את השער שלו, שמים את השער שלו תחת דוד השלמים, שורפים אותו. בקיצור, הוא הגיע עם שערות, הוא חוסר קאצ'ל. אתה יודע מה זה קאצ'ל בפרסית? חוסר קרחת. תגיד, אתה משוגע? תראה איזה יפה, אתה אומר שלמה, שמעון הצדיק. תגיד לי, בני, מה ראית להשחית שערך זה הנאה? מה פתאום גזרת על עצמך נזירות? תראה איזה שער יפה שלך, לא חרם? אמר לי, רבי, אני אספר לך, רועה הייתי לאבא בעירי, אני הייתי רועה צאן אצל אבא בעיר שלנו, ומה קרה? ויום אחד הלכתי להשקות את הצאן, תראו לעצמכם רבותי, הילד הזה בחיים שלו לא רואה איך הוא נראה, ונתתי לצאן לשתות והסתכלתי לתוך המים וראיתי את הבבואה שלי, פעם ראשונה שאני רואה את עצמי במראה, בתוך מים, ופחז על היצרי וביקש לתורדני מן העולם. מה אמר לו? אללה אחי סחתן, איזה בחור יפה. וואלה, אתה הולך עושה סיבוב בתל אביב, חבר לך על הזמן. אתה יודע מה אתה עושה? אתה מייבש את כולם. אין עליך. צע! לך תהנה מהחיים. אמרתי לו. למי הוא אמר? אומר, דיבר מעץ הרע שלו. אמרתי לו. רשע! אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? העבודה שהגלחך לשמיים. אני נשבע, העבודה זה שבועה. אני נשבע שאני אגלח אותך לשמיים. בשביל זה נדרתי נזירות כדי להוריד את השערות שאני לא ארגיש שאני יפה. שמעתם ילד? שמעתם גיבור? שמעתם הסתכלות? אמר שמעון הצדיק, לקחתי אותו ונשקתיו על ראשו ואמרתי לו, בני, ירבו נוסדרי נזירות כמותך בישראל. עליך נאמר איש כידור נדר נזיר להזיר אל אדוני. אתה באמת כוונתך לשם שמיים. אתה היחידי שאני אוכל את הקורבן שלך, שאני יודע שזה שם שמיים. אתם שמעתם רבותה להסתכלות של ילד? ילד שמבין שהעולם אינו שלו? אני אעשה, אני, מי זה אני הזה? אני עומד מחפש את העני הזה, אני לא יודע מי זה. מי זה אני? אני השם אלוקיכם, יש עוד אני אחד בעולם? אני לא יודע, מישהו בלבל אותי קצת. אין עוד מלבדו ואפס זולתו. כל מי שמרגיש שהוא משהו, תדע לך, הוא חתכת אפס. אפס זולתו. זה אנשים אפסים. זה אנשים כלום ניקים. איסטרה בלגינה קישקיש קריה. פרוטה שנמצאת בתוך קופה, רק פרוטה אחת עושה הרבה רעש. קופה מלאה, תנעניה אותה, היא לא עושה רעש. אדם שמלא שכל לא עושה רעש.
מי עושה רעש בדרך כלל? ככל הסירים. מה זה סירים? אתם יודעים איזה סירים? לא סירים של המדבר. סירים זה קוצים. איזה קול יש לקוצים? מישהו שמע פעם קול של קוצים? שמעתם? יש להם קול. מתי? ככל הסירים דעת הסיר. אומר הנביא. מה זה? קח קוצים, שים אותם מתחת לסיר ותדליק. מה אתה שומע? שמעתם את הפיצוצים של הקוצים? הם עושים הרבה רעש. הרבה רעש. הרשעים עושים הרבה רעש. אני אכבוש, אני אגיע. אל תשכח את הבלונים בסוף אח שלי. מגיעים לחול, נהיה בלונים. הוא מת? מה נשאר? חסים אותו ברחות. הבא בתור, נקסט. הנה התורן המטומטם הבא. פגר תורן, בכבוד. עכשיו אני, תורי. יאללה. אני... שמים אותו בבור. השבוע אמרו לי שמת איזה קריין בכדורגל. והוא ביקש שלא יקברו אותו בארץ ישראל, יעשו לו קבורה של גויים. מה היה ההספדים שדיברו עליו? איך הוא דיבר, איך הוא אמר, זה מסר לזה וזה מסר לזה. ופתאום הוא שומע, תמסרו אותו לדומה. תמסרו אותו למלאך הזה. תמסרו אותו לגיהנום. הוא אומר, גול! תגיד לי, שם היה כדור, עכשיו אתה הכדור חמוד שלי. כף הקלע! היה לך הזדמנות טיפש, לפחות להיקבר כמו יהודי. לפחות לעשות תשובה בסוף ימיך, לפחות מישהו יגיד עליך קדיש. הם חושבים שהם מענישים את הרבנים, את הקדוש ברוך הוא מעניש את עצמו, אפילו קדיש לא אמרו לך, היה מסכן. אני בוכה על האנשים האלה, אני מרחם עליהם, אני כואב אותם, הם אחים שלנו. אבל אני אומר, ריבונו של עולם, תראו לאן הובילו את העם הזה. תראו. תראו את הרב אורי זוהר, איך ידע להפיק לקחים, איך ידע לצאת מהבוץ, לשים הילוך כוח, להפעיל את כל הכוח, ועם הגלגלים של הג'יפ לצאת מהבוץ ולהמריא ולהגיע רבותיי למצב שהאדם היה מתחבא ולומד תורה בלי הפסקה 18 שעות ביממה. אדם שטבע מעצמו יותר עד הסוף, לא ויתר על כלום, היה לומד בספרי מוסר בלי הכרה. היה חכם גדול בחינוך ילדים, כל כך עזר לאנשים להכניס את הילדים לתלמודי תורה, לקחת ילדים מהנוער הנושר וידע להבין אותם ולהסביר. מי ששומע הרצאות שהוא דיבר, וואו, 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 איזה אדם. ומאיפה הוא בא? מאיפה הוא בא, אח שלי? זה כמו בישמע יתרו כהן מדיין, בדיוק אותו דבר. תסתכלו מאיפה לאיפה. תראו בן אדם שהפיק לקחים למה הגיע. אבל תראו את חברו אריק איינשטיין. רצה לחזור בתשובה מסכן. הם מחותנים ביניהם. אריק איינשטיין, אורי זוהר, עליו השלום, הרב אורי זוהר מספר יום אחד, ברדיו, מדבר. הוא אומר, תדעו לכם, אריק איינשטיין, פא אליי, אמר לי, אורי, אתה לא מבין איך אני מקנה בך. קינת מוות. איזה כיף לך חזרת בתשובה. אני יודע שזה אמת. הלוואי עליי. אז מה הלוואי עליי? בוא. אני איתך. אנחנו חברים כל החיים היינו על הבמה יחד. בוא איתי. תשמעו מה עונה לו, אין לי כוח לעמוד מול האנשים ברחוב. אני לא מסוגל לעשות את המהפך הזה, אין לי כוח לזה שיגידו לי, מה השתגעת? תראו מה זה, איזה פחד. אני לא בא לדון אותו, כי אל תדון את חברך שאתה הגיע למקומו. אבל תראו כמה חשוב לאנשים מה יגידו האחרים. ומה יגיד הקדוש ברוך הוא אחרי 120? את זה שאלת פעם? מה שפה זה שטויות, אנשים, הוא אמר... הקדוש ברוך הוא הולך לדבר איתך. שלום אדוני המלך, שלום בני היקרים, איפה הייתם ומה עשיתם? מה אתה הולך לספר לו? מה אתה הולך לספר לו? אבותיי, אני אומר לכם, אני בוכה, מה עשו לעם הזה? אני משתגע, אני אומר לכם, השבוע הייתי בחתונה. הייתי בחתונה השבוע, אחד מהילדים של התלמידים שלי, שגם הוא היה אצלי, הילד שלו גם כן. והגעתי לחתונה, אתם יודעים, אתה עושה כל מיני דברים, אתה נותן שיעורים, אתה לא זוכר כבר כמה תלמידים מאחריך וכמה שיעורים, זה 30 שנה. זה מאות וזה אלפים וזה זה, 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 זה ממש כמויות של אנשים, בארץ ובעולם זה ממש מגיע למאות אלפים, אין ספק. היום בבוקר מתקשר אליי מישהו, שכחתי אפילו לספר לבן שלי הרבי שמואל. שלום הרב, שלום. אני לא רוצה להפריע לך, אבל אני זה וזה במקום כזה וכזה בארץ. כן, שלום עליכם. רציתי להגיד לך תודה. תודה, שמשמור אותך, מה קרה? אתה הצלת אותי.
מה היה? אמר לי, כבוד הרב, אני שומע את הדיסקים שלך, את השיעורים שלך, אני, אין דברים כאלה, אתה מיישר לי את הראש. ובדיוק מהשמיים אתה דיברת על תולרץ, על בלימה, לא לכעוס. הרב, אני הולך בבוקר, הגעתי עם האוטו, שם את הילדה שלי בגן, כמה זמן שם את הילד בגן? ונכנסים, טק, טק, לא מספיקים, יוצאים החוצה וזהו, אין לך יותר מדי זמן, שם יוצא. שמתי, יצאתי, אבל אתה יודע, עמדתי את האוטו בחוץ במקום לא, לא מתאים, ואיך שאני יוצא, אישה אחת הייתה מאחרה, יצאה מהאוטו, קיללה אותי, מלא ההורים שם, וביזתה אותי ליד כולם, אומר לי, הרב, אני בן אדם מטורף, קריזיונר. אומר לי, ואתה עומד מולי וצועק לי באוזן, תולה ארץ על בלימה, תולה ארץ על בלימה. אומר לי, כבוד הרב, אם אתה לא היית, הייתי תולה אותה על בלימה. אני מבטיח לך. אומר לך, הייתי יושב בכלא עכשיו. אומר לי, הרב, אתה נתת לי כוח, ובזכותך אני לא הגבתי. תראה איזה כוח יש לך, הוא אומר לי. אתה יושב שם ואתה אפילו לא יודע מה אתה עושה. אמרתי לי, שתפח שם עולם. יודעים כמה כאלה יש? מישהו אחד מספר לי, רבותיי, נוסע באוטו, אומר לי, יש, היה לו בזמנו, היה דיסקים. היינו כל הזמן מוכרים פה דיסקים, מי שזוכר, על הסך שמש יושבים לו דיסקים. הוא אומר, אתה מדבר, בדיוק אני שומע ברקע אותך מדבר על שמירת העיניים. ראיתי איזה פצצה, הייתה פצצה עוברת, ואיך שאני מסובב את הראש, מישהו מולי עצר, דפקתי ברקס, אף לי דיסק שלך לפה, חתך אותי פה. יעני, אמר לי, כאילו אתה צועק עליי, באמת. מה אתה עושה שם? אמר לי, הרב, קיבלתי פחד. אמרתי לו, דיר בלק, יש לי שומרים בכל הארץ, תשים לב. זאת אומרת, רבותיי, שאתה לא יודע מה אתה עושה. זה אחד שמצלצל, אתה יודע כמה לא מצלצלים. הרי זה אחד ממיני מיליונים שלא מצלצלים, אחד מעיז ומתקשר. אז יש. אז השבוע הייתי בחתונה, וזו חתונה של יהוד. ויהוד, אתם יודעים, אני גרתי ביהוד יותר מאשר בבית שלי. אני הייתי ביהוד מבוקר עד לילה, יום יום. במשך שנים. אני מגיע לחתונה, פתאום אני רואה את כל יהוד. כל העריקים של השיעור שהיו מגיעים פעם. כל אלה שהגיעו אליי חילונים והם חרדים, והילדים שלהם בתלמודי תורה, ואנשים שלהם במטפחות. כשיצאתי מהחתונה, ניגשה אליי אישה אחת, אומרת לי, הרב, שתי אלה רוצות לדבר איתך. כן, אמרתי את זה. כבוד הרב, תודה רבה. עכשיו, על מה? אתה רואה אותנו ככה? עם כיסוי ראש, חרדיות? אנחנו הגענו לשיעורים שלך לפני 11 שנה עם גופיות, חילוניות גמורות. חזרנו אצלך בתשובה, הבעל שלנו חזר אצלך בתשובה, ואנחנו, ואתה רואה אותנו ואת הילדים ואת הבעל, כל זה שלך. אומרת לי, אתה יודע כמה יש כאלה בפנים פה? מלא. עלה, יצאתי החוצה, אמרתי, השתבח שמך לעד. יש שכר לפעולותך. עזוב עולם הבא, בעולם הזה רק להרגיש ולדעת. בזכותי כמה נרקומנים פחות, כמה רוצחים פחות, כמה שוגעים פחות, כמה בתים יותר טובים, כמה קרובים לשם, כמה אנשים מכירים את השבת, מכירים את התפילין, מכירים את הערת משפחה. איי, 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 איי. וכל אחד פה שלקח דיסק וחילק, יש לו חלק ושותפות בזה. כל אחד ששומע אותנו באינטרנט ומעביר הלאה למישהו אחר, הלו, תשמע את השיעור, יש לך חלק ושותפות בזה. הלו, לא אני במערכה, אתה! תפיק לקחים, תלמד מפזוס אני יודע מה, מכל העשירים, איך הם עושים כסף. אם תבקשנה ככסף ואיך המתמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם. תראה! הדיסק שלך שנתת, הספר שנתת להו, אותו אחד שקראת לו לבוא לשיעור תורה, אתם כמה כאלה אנשים היו פה? באו פעם אחת לשיעור? פעם הבא הוא בא, הביא את החבר שלו והוא הפסיק לבוא. חבר שלו נהיה חרדי והוא נשאר אבל. אתם יודעים כמה כאלה יש? זכויות לנצח. הוא לא יודע אפילו מה הוא עושה. באת, תרמת כסף, נתת לי כוח להמשיך הלאה, להוציא עוד משהו ועוד משהו בכוח הכסף שלך. הולכים לבנות בניין, אתה עוזר, יש לך מושג מה הזכויות שלך לנצח נצחים כל השנים, שהבניין הזה יעמוד שנים, בעזרת השם מאות שנים יעמוד, כל הזכויות זה שלך. על מה אתה סופר? 50 שקל, 30 שקל, תחשוב מה אתה עושה. אני נותן דוגמאות, רבותיי, ממעשים קטנים לכאורה. אבל הם ענקים, קטון וגדול שם הוא. תהיה סוחר טוב, תהיה אחד שיודע להפיק לקחים. רבותיי, אלה שעובדים בבורסה, יודעים להפיק לקחים.
הם מסתכלים מה היה המאזן אתמול, מה היה המאזן היום, הם יודעים לקחת, לעשות חשבונות, מתי כן לקנות, מתי לא לקנות, עכשיו זה עולה, עכשיו זה יורד, דווקא כשזה יורד אני קונה, עכשיו זה דרכו לעלות, הם יודעים לעשות חיבורים ולעשות חשבונות. מי שלא מבין, הולך להפסיד. צריך להיות חכם. צריך להיות סוחר חכם. מי שיודע להפיק לקחים, רבותיי, זה האדם הכי חכם בעולם. איזה הוא חכם? הרואה את הנולד. הוא יודע להתבונן, וחכם עדיף מנביא. הוא יכול להגיד לך מה יקרה, לא שהוא רוח הקודש, לא צריך רוח הקודש, הוא יודע לבד לחשוב ולדעת, זהו זה. זה חכמי ישראל. חכמי ישראל נקראו עיני העדה. למה? יש להם עיניים שצופיות למרחוק. הם יודעים לראות את הבעיה עוד לפני שהיא מתרחשת. הם יודעים מה עתיד לקרות, מה עלול לקרות. חכמי ישראל יודעים מתי לגזור גזרות על עם ישראל. הם ידעו מה מעשה קטן יכול להביא. חכמים גזרו מוקצה בשבת. למה? הרמב״ם, הרעב"ד, יש לנו כמה דעות למה גזרו מוקצה בשבת. שמתוך שהאדם לא עמל בשבת ולא עובד בשבת ויש לו זמן פנוי, אז הוא מטלטל חפצים זווית לזווית. אז הוא כל היום יעסוק בתיקון הבית, או שבאמת יראה צריך זה, אז יתחיל לעבוד עם הפטיש ויעשה עבודות של שאסורות בשבת. חכמים ירדו לסוף דעתו של אדם. והם ידעו לראות כבר 10-100 צעדים קדימה. אתם יודעים, רבי ישמעאל, מרה מספרת, מסכת שבת, שחכמי ישראל גזרו, שאסור לקרוא לאור הנר בשבת. אתם מי שרוצה ללמוד תורה בשבת? רוצה לפלק אליו, דיינו לבוא, לבדוק, בזמנם היה להם קינים בבגדים, הם צריכים לבדוק את הקינים, להוציא אותם. אסור לקרוא את זה לאור הנר. למה? כי יש חשש שאתה תבוא לעטות את הנר. מה זה לעטות את הנר? לנו זה קצת לא מובן, כי אנחנו לא מבינים. היום רואים נר, חושבים זה נר. נר זה כלי. נר, שמן, פתילה. ראשי תיבות נשף. נשף זה לילה. נר זה הכלי. שמן, והיה בתוך הנר שתי חורים, חור אחד לפתילה וחור אחד גדול למלות שמן. הנר היה עשוי בזמנם כמו מנורה של אלאדין, מכירים? זה כמו חצי אבוקדו. תחתוך את האבוקדו, איך הוא נראה? ככה. אז שהשמן יש לו פתילה, שמן דולק, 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 המפלס יורד, וכשהמפלס יורד נהיה קצת שמן, מה שקורה זה הלהבה כבר לא מקבלת, מקבלת שמן, לא מקבלת שמן, אז זה נהיה כמו מנורה של מעץ. הוא עושה ככה, דולק, נכבה, דולק, נכבה. שיגע לך את השכת, אתה לא יכול ללמוד, מה הוא עושה? אם אני מתה את הנר, אני לוחץ עליו קצת, והוא נהיה בהטייה ככה, השמן יורד ומתרכז פה, נהיה פה שלולית גדולה, ואז הפתילה מקבלת שמן, ואז וופה, להבה נהיית ישרה, אז אני יכול ללמוד. מי שעושה דבר כזה בשבת, חייב איסור מבעיר בשבת. באו חכמים אמרו, אסור לקרוא לאור הנר, אתה יודע למה? שם היתה. יש מצב שאתה תבוא לתות. למה אתה תרצה לראות טוב מרוב שאתה שקוע, ואתה כל כך רוצה לראות, אתה לא תשים לב. לא חושבים שאתה רשע, אתה לא תשים לב. אדם שהוא עסוק, הוא לא שם לב מה הוא עושה. טוב? בסדר? רבי ישמעאל אמר, אני רבי ישמעאל אני. תבינו, זה חברים שלו. מי שגוזר את הגזרות זה חברים שלו, זה תנאים חברים שלו. אני אקרא ולא אתה. אני לא צריך גזרה כזאת. קרא... רבי ישמעאל בשבת לאור הנר והיתה. יש שתי דעות בגמרא, שתי גרסאות, קרא והיתה, או ביקש להטות. הגמרא אומרת, רבי ישמעאל קרא והיתה. נבהל. יא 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 יא, תראה איזה עונש קיבלתי. איך עברתי על דברי חבריי שאמרו לא לקרוא שם היתה ואני איתתי. הלך רבי ישמעאל ולקח פנקס וכתב על פנקסו, אני ישמעאל כהן גדול. רבותיי, שתבינו במי מדובר. רבי ישמעאל כהן גדול זה אותו אחד שעלה לשמיים, היה עושה שם מפורש, עולה, מדבר עם מלאכי שרת, מדבר איתם, מה שתמרה, אתה רבי ישמעאל, וואו, מה איזה כבוד יש לך בשמיים. שתבינו, זה רבי ישמעאל כהן גדול, זה פחד. הזכיר את השם בסילודין, ועלה למעלה, ועשה, ושאל, אנחנו לא יכולים לעלות במעלית. אתם יודעים מה מדובר פה? אתם מטורף! הוא אומר, אני קראתי והיתתי. כתב בפנקסו, אני ישמעאל כהן גדול, עברתי על דברי חבריי, שאמרו, לא יקרא לאור הנר שמה יתה. והיתתי, ועלי להביא חטאת שמנה של בית המקדש, שיבנה במהרה בימינו אמן. הוא כתב לעצמו זיכרון, צריך להביא קורבן חטאת. חכמים ראו את זה בסוף, מה שאתה לא ראית עכשיו. זאת אומרת, רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו לא כאלה חכמים.
תלמד. חכמים למדו מההיסטוריה, למדו מראייה קדימה, אחורה, לצדדים. אין משהו שהם לא בודקים אותו. הכל נבדק, הכל בחשבון. זו התורה שלנו. אנחנו ניגשים לחג השבועות. אנחנו נכנסים לחג שבועות למתן תורה. אני שואל אתכם שאלה, רבותיי, אם ישראל קיבל תורה, קיבל בגלל שהיה כפו על עבר כגיגית, אנחנו צריכים שיקפו על נוע כגיגית? אנחנו צריכים לקבל את התורה בשמחה, בהתלהבות, בלי שום זכר של אונס. אנחנו רוצים את התורה, ריבונו של עולם. אנחנו רוצים לעשות רצונך, אלוהי, חפצתי בתורתך בתוך מעי. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. לרצות את השם. רצוננו לראות את מלכנו. רוצים? אתה הורית על הדעת, קרא להם שבעה ריקים, בבקשה. הקדוש ברוך הוא לא ימנע טוב להולכים בתמים. תרצה אבל. תרצה, פיתחו לי פתח כפיתחו של מחט, אבל פיתחו של מחט, שיהיה חור קטן אבל מפולש מצד לצד. שיהיה מפולש, תשאר תשאיר בשבילי. אני אפתח לכם פתח כפיתחו של אולם. תן לי. אומר הקדוש ברוך הוא, תנו לי הזדמנות לחדור אליכם. תנו לי הזדמנות, תשאו לי פתח להיכנס אליכם הביתה. אל תסגרו את הדלת. כל דודי דופק פתחי לי, אבל אנחנו פשטתי את קוטונתי, חחל בשינה, מתחילים תירוצים, רחצתי את רגליי, חחת ענפים. דודי שלח ידו מן החור, מה ימו עליו? קמתי אני לפתוח לדודי? דודי חמה כבר, טוב. כשאני רציתי, אתה לא רצית. כשאתה רוצה, אני כבר לא רוצה. ככה אמר שבחור למשה רבנו. זאת אומרת, אני צריך לדעת רבותיי שאני אמור לתת עבודה. ללמוד וללמוד וללמוד כל הזמן מההיסטוריה. אותם מלכים שהיו צדיקים כמו יושיהו, שהנביא מעיד עליו שלא היה נביא שעשה תשובה כמוהו בעולם. לא היה אחד שעשה תשובה כמותו. אין דברים כאלה. הסיר את הבמות, הכל ניתק. ותראה, התורה מעידה עליו שלא היה צדיק כמוהו בתשובה שלו. כי הוא באמת עשה תשובה מכל ליבו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא מקבל תשובה, רוצה בתשובה, לדעת ללמוד מההיסטוריה. כשאני לומד מההיסטוריה אני לא צריך לעשות תשובה, אני לא צריך לכתוב בכלל, כי אני לומד. הגמרא אומרת, זה ברשעים תועבה. אומרת הגמרא, למה לי רוב זבחיכם? אני אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא צריך שתכתב ותביא לי קורבן. לא, אל תכתב ואל תביא קורבן. אין מטרת קורבן לקורבן, אני לא צריך את זה. תהיה כמו הצדיקים שלא חוטאים ולא מביאים קורבן, לא צריך קורבנות, צריך את המעשים שלך. החפץ לשם בעולות, מריבבות נחלי שמן, זה מה שהוא רוצה? הקדוש ברוך הוא רוצה השם את יראה ואת המייחלים לחסדו. שאנחנו נהיה אנשים שהולכים בדרך התורה, בדרך המצוות, בדרך האמונה, בביטחון השלב, השם יתברך. לא לפחד מאף בריאה בעולם, אין עוד בלבדו. כשאנחנו נלך כך רבותיי, השתבח שמו לעד, אז אשרנו מטוב חלקנו ונעים גורלנו. עוד אנחנו ניצחנו את כל העולם. ניצחנו את כל העולם, הם יעשו רעש, הכלב נובח, הרכבת נוסעת. אנחנו נמשיך. הבנט יגיד, ליברמן הזה יבוא ויגיד, הדתיים האלה החרדים, הברכים זה סתם, לא צריך לתת להם כסף. הם באים בבוקר, הם בטלנים, הם באים בבוקר, פותחים את הגמרא, מדברים קצת פוליטיקה, מדברים שטויות, הופכים כמה דפים, שותים קפה והולכים הביתה. רבותיי, אין מוציא לעז יותר מהאיש הזה. אני אשאל אתכם שאלה, כמה הברכים אתם מכירים בעולם? מלא, נכון? יש מלא הברכים. תגיד לי, אם באמת אני הייתי בא לכולל בשביל לדבר שטויות, ואני מרוויח 1,200 שקל, מלא היית, תראו על מה הוא מדבר, מה המדינה נותנת בחודש להברך, אתם יודעים? מה הם נותנים? 500 שקל בחודש להברך? אומר, הם בטלנים, מה אתה נותן להם? איזה קצבה? 500 שקל, מה עושים זה היום? הדלק הגיע ל-8 שקל כמעט, אתה מבין? אתה מלא טנק דלק, אתה מגיע ל-500 שקל. אני עם הסקורת שלו, מה אתה נותן מהמדינה? אני נראה לך שבאמת אני הייתי הולך להתענות במשכורת רעב בשביל לבוא בבוקר לכולל ולדבר כמה שטויות, לשתות קפה ולכת הביתה? הייתי הולך עושה כסף. איזה אנשים מעובדים אלה? כמו שאמרתי לכם פעם, היה כתבה בעיתון שכתב את זה אז בזמנו, לא יודע מי זה היה, יוסי שריד או לפיד, הוא כתב שהאברכים מקבלים 7,000 שקל בחודש משכורת.
זה היה בתקופה, רבותיי, ששבע אלף שקל זה היה מזכורת רצינית, לא היום, היום כבר שבע אלף שקל זה... אנשים אומרים, אדוני, אני לא גומר את השבוע. אז מישהו בא אליי, הנה, אתה רואה, שבע אלף שקל בחודש. אמרתי לו, אחי, תראה לי את הכל על זה, אני הולך שם, איפה זה? אני בא לשם. אמרתי לו, אם יצא כזה, כזה כולל יצא, תאמין לי, אני מכיר מלא אנשים שעזבו את העבודה בלי כיפה, ישימו כיפה, שטריימל ויבואו ללמוד. שבע אלף, תגיד, אתה רציני? איפה יש דברים כאלה? והכי מצחיק אותי אנשים, אחר כך מה הוא אומר לי? בנשימה אחת. הבן שלי לא יעברך, למה? אני לא רוצה שיקבץ נדבות. אמרתי לו, הוא מרוויח שבע אלף שקל בחודש. נראה לך? שבאמת מרוויחים שבע אלף? מה אמרת לפני זה, אבל? שימה אחת, שטרו ושוברו עם בו, בבל תמוע. תגיד, על מה אתה מדבר? אתה רציני? שימו לב, הכל זה קינטורים. הם יודעים בסדר ליבם שמבלים את המוח. אבל מה הם יכולים להגיד על זה? איך יכול להיות שאברך או יושב כל כך הרבה שעות ביום ומסכים לחיות עם כזה... עם כזה משכורת רעב? זה לא מסתדר להם בסכם. אז מה? אז הם סתם הולכים לכולם. ודבר שני, דתיים הם גנבים. למה? אז איך הם חיים? הכל קושיות, תירוצים, איך הם חיים? מה אם הרבה לפתם שקט רוצה כשהוא חי? אח שלי חי יותר טוב ממך. אוכל, מבעלי, יושן, נס קפה, ניסים ונפלאות יש לו. תגיד לי, אתה סתום, אתה חושב שהוא מחכה לתרומות שלך? הקדוש ברוך הוא דואג לו, פתאום הוא בא שם לו, פתאום הוא בא נותן לו. אני אומר לכם, אני ראיתי ניסים ונפלאות בחיים שלי על עצמי ועל אחרים. אברכים שהיו באים אליי, הרב, זהו, אני לא יכול יותר, אני נחנק. תמשיך! הרב, אתה לא מבין, נכנס לי פתאום כסף, אני לא יודע איך זה נכנס לי פה, 5,000... מאיפה? אח שלי, השם איתך, סע. סע, דווקא ראיתי היום, בזה אני אסיים. היום ראיתי שהיה הרב... לא זוכר כבר מי זה היה, אחד הרבנים, הוא הגיע לאיזה מקום לדבר, אז אמרו לו, הרב, תשמע, מה זה, אברכים, הולכים ללמוד, אין להם כסף, איזה חיים אלה, איך הם חיים? אמר להם, הרב, רגע. כל אלה, זה היה בנות, כל אלה הבנות שיושבות פה, כמה מתוכם פה רוצות להתחתן עם אברך? 50 הצביעו. כמה מהיושבות פה אבא שלהם אברך? 30 הצביעו. יש פה 300 בנות, אומר להם, אז 270 פה אבא שלהם לא אברך. ב-30 אברך. כל אלה שאבא שלהם פה עשיר, עשיר, שירים הוא אצבע. אף אחד לא ירים אצבע. אמר הרב, אני לא מבין. רגע. הרי האברכים פה, זאת השלושים פה שיושבות, אבא שלהם לא אברך. אברך. ב-270, לא אברך. אז הם עובדים, הם לא עובדים, היה צריך להיות לאבא שלכם על הכסף. איך זה? אלה ואלה אותו דבר. אם צריך להגיע לך כסף, הוא יגיע עד אליך. כמו אמן שהיה יורד בפתח. ואם הוא לא צריך להגיע, גם אם תעשה סלטות, הוא פשוט לא יגיע. אם אדם הולך עם הקדוש ברוך הוא, זה ודאי שהוא לא יקופח. אתה צריך כסף, צריך להגיע לך, הוא יגיע לך. הוא יגיע לך. בדרך כזו, או בדרך אחרת, הוא לא יגיע. הוא לא צריך להגיע. תעשה סלטות, הוא גם לא יגיע. זה מזכיר לי בדיחה שפעם היה איזה פרסי אחד, הוא היה גר קומה למטה, קרקע. ואיזה שקל מלמעלה התגלגל, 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 התגלגל. פתאום הוא רואה איך הוא פותח את הדלת, השקל מתגלגל עד אליו, עד לרגל. הוא אומר לו, שלום עליכם, למה באת לבד? איפה אבא, אמא, אחים, אחיות, אבי כולם? הוא רוצה הרבה, שקל, מה יהיה? הלו, חסן מן בלש, גם טוב. הלו, כשצריך להגיע, אז גלגל לך עד הדלת. לא צריך, לא תקבל, תעשה סלטות גם. קדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו. יהיה רצון שנזכה באמת ללמוד תורה, לשמה. ללמוד וללמד, לשמוע ולעשות ולקיים. ללמוד מהלקח, מהאחרים ומעצמנו. לדעת רבותיי, שמי שיודע לקחת ולהפיק לקחים, כל הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין, האיש הזה נהיה קדוש. זה אדם שמקדש עצמו, מזיר עצמו ומבין שבעולם הזה צריך להתנהג בצורה מסודרת, ואז ודאי זוכים לעולם הבא, נזכה כולנו, נזכה ונחמם ונראה שטובה בכלל לחיי עולם הבא, לא נבוש בעולם הזה, לא נקלם לעולם הבא, אמן, כן יהי רצון.